בעוונות הרבים ביום שישי נפטר אחד הקדושים והגדולים שהיו בעם ישראל בדורות האחרונים מבני עלייה שהיה קודש קודשים שזה לא דברים פשוטים זה לא דברים קלים זה דברים שיש בהם משמעות וכוח עצום שאדם צריך להסתכל את החיים בראייה כללית ובראייה פרטית וזה דבר שהוא דבר של בדור שלנו צריך לראות את זה בתור דבר לא פשוט ובימים שאנחנו נמצאים בהם בדור, בתור דבר לא פשוט. מישהו שלח לנו ואמר לנו דבר של פלא גדול. הרב קנייבסקי כותב בספר שלו, תמא דקרא, הוא כותב על מגילת קהלת, על הפסוק עת ללדת ועת למות. יש פסוק שכתוב עת ללדת ועת למות. הוא מביא את הגמרא, את המילים של הגמרא עת למות, הוא אומר זה הלשון שלו, ועת למות, כמו שכתבו בגמרא במסכת כתובות דף כ"ג, מת בערב שבת או במוצאי יום הכיפורים, סימן יפה לו. הגמרא במסכת כתובות אומרת, כתובות כ"ג, אדם שמת בערב שבת או במוצאי יום הכיפורים, סימן יפה לו. מה זה כיפור? רבותינו הקדושים אומרים, כיפור זה כפורים. אז מת בערב שבת, נפטר בערב שבת. או בערב יום כיפור, כיפור זה כפורים, סימן יפה לו. ואנחנו אומרים דבר שיש בו משקל כבד ביותר. בבית דין של הקדוש ברוך הוא בשמיים, שהקדוש ברוך הוא שופט כל אדם ואדם ושופט את הכלל ואת הפרט, אז יש בבית דין, כמו בית דין של מטה, כך בית דין של מעלה. כמו בית דין של מטה, בית משפט למטה, יש שופטים, יש תובע, יש קטגור, סנגור. ככה גם בשמיים, יש את הבית דין של הקדוש ברוך הוא, יש את הבית דין של המלאך מתת, זה שתי בתי דינים שיש בשמיים, יש את הבית דין של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ, זה בית דין של הקדוש ברוך הוא, ויש בית דין של המלאך מתת, שזה גם בית דין בשמיים. והבית דין של המלאך מתת הוא בית דין קשה ביותר, כי שם הוא מקפיד למה לא חיבדת את הקדוש ברוך הוא, למה לא קיימת את המצוות, למה לא קיימת את התורה, בבית דין של המלאך מתת זה דין קשה מאוד. ואם אדם מרגיש שיש לו דינים ויש לו דין קשה, הוא צריך להשתדל לעשות חסד. ומתי שהוא עושה חסד, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אקח את הדין הזה. והקדוש ברוך הוא לוקח את התיק של המשפט של אותו אדם מהמלאך מתת לבית דין של הקדוש ברוך הוא. וזה מה שבוכה דוד המלך ואומר לקדוש ברוך הוא, שופטני קהל, הקדוש ברוך הוא, אתה תשפוט אותי. אני לא רוצה שהמלאך מתת תשפוט אותי. כי המלאך מתת זה דין קשה. שופטני קהל, הקדוש ברוך הוא, אתה תשפוט אותי, לא המלאך מתת. ומתי שאדם מרג אז יש מציאות שהוא נמצא בבית דין של המלך מתת, מתי שהוא עושה חסד, הקדוש ברוך הוא אוהב בעלי חסד. אז הקדוש ברוך הוא לוקח את הדין מהאדם הזה, מהמלך מתת, מהבית דין שלו, לבית דין של הקדוש ברוך הוא. ידוע סיפור שבזמן של אחד הצדיקים, אחד מתלמידי הבעל שם טוב, נפטר אחד מתלמידי הבעל שם טוב, התלמידים של התלמידים של הבעל שם טוב, ובאו בחלום, חושבים לרבי מנחם מנדל מרימינוב, לא, לא, לא זוכרים מה בדיוק. ואמרו לו שמאז שאותו צדיק נפטר, ידוע שבבית דין של הקדוש ברוך הוא אחד מהדיינים שיושבים בבית דין זה נשמה של צדיק שהיה חי בעולם הזה. אחד מה, מהשופטים ששופטים בשמיים זה צדיק שהיה חי בדור הזה, הוא נמצא בבית דין. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לשפוט את העולם, לשפוט אנשים. אז צריך אדם שהיה משהו שהיה פעם בן אדם שיודע מה זה היצר הרע ומה זה הניסיונות של החיים. ולכן בבית דין של הקדוש ברוך הוא יש נשמה של צדיק בכל בית דין. הרבה צדיקים ש... מזכירים שצדיקים שנשארו דורי דורות, רבי חיים בן עטר, צדיקים שנשארו חקוקים בעם ישראל, כתוב בספרים הקדושים מסתם הם בבית דין של הקדוש ברוך הוא מניצי יושר על עם ישראל. אז נפטר אחד מהצדיקים של אותם דורות ובאו כל הנפטרים בחלום לצדיק אחר ואמרו לו מאז שאותו צדיק בבית דין של הקדוש ברוך הוא הוא מקפיד כל כך ויותר קשה ממה שהיה בבית דין ש... עם מלאכים לבד הוא מקפיד הקפדות קשות ביותר. אותו צדיק עשה תיקונים לתלמידי הבעל שם טוב ואחר כך באו אליו בחלום ואמרו לו הוציאו אותו מהבית דין של מעלה. מתי שצדיקים נפטרים בעולם הזה ועולים לשמיים אז הם בשמיים יודעים את הצרות של הדור ומתי שיש משפט בבית דין של מעלה בשמיים שהם יודעים את צרות הדור הם ממתקים את הדינים ומסבירים מה שקורה בדור וממתקים את הדינים על העולם וכמו שיש סיפור של רבנו יואל מביא שסיפור פחד ואימה אחד הצדיקים הגדולים מהאבות של רבי יואל לפני שהוא נפטר הוא הבטיח לתלמידים שלו וזה סיפור שרבי יואל מספר, ורבי יואל כותב שסיפור שלא סיפר אותו צדיק בעל רוח הקודש, אסור לספר אותו. אז אם רבי יואל סיפר זה בשם קדושים, ודאי שזה סיפור שהוא אמת. מתי שאחד מהצדיקים של הקדושים של המשפחה שלו נפטרו, הוא הבטיח לתלמידים שלו שמתי שהוא יעלה לשמיים, הוא לא ייכנס לגן עדן, עד שהוא יביא את המשיח. לא ייכנס לגן עדן, עד, עד שיביא את המשיח. הוא נפטר, עבר השבעה, עבר החודש, עבר כמעט שנה, 12 חודש, משיח לא הגיע. באו התלמידים לבן שלו שהיה צדיק קדוש עליון, ואמרו לו, המשיח עוד לא הגיע. אבא שלך הבטיח לפני שנפטר שהוא לא ייכנס לגן עדן עד שהמשיח יבוא. ומה קרה? הוא היה בצער גדול. באמת, אבא שלו הבטיח זה. רבנו יואל מספר ואומר שהבן שלו עשה שאלת חלום. למה המשיח לא בא? האבא הבטחת שמתי שתיפטר מן העולם לא תיכנס לגן עדן עד שתביא את המשיח והנה המשיח לא בא רבי יואל מספר ואומר שבשאלת חלום שהבן שלו עשה ענו לו מהשמיים ואמרו לו כך שמתי שאבא שלו נפטר הוא לא רצה להיכנס לגן עדן ודחקו בו להיכנס לגן עדן והוא לא הסכים מה עשו בישיבה של מעלה שלחו את דוד המלך שהתחיל לשיר שירים יפים והוא הלך, הנשמה שלו הלכה אחרי השירים, עד שנכנס לתוך גן עדן, מתי שהוא נכנס לגן עדן והבין את כל החשבונות של הקדוש ברוך הוא, שהכל לטובה, הוא אמר זה טוב שהמשיח עוד לא בא, השם יודע מה הוא עושה. הצדיקים שחיו בעולם הזה, מתי שהם עולים לשמיים, הם, יש להם כוחות חזקים וגם הם יושבים ומליצי יושר וממתקים את הדינים. עם ישראל עובר תקופה לא פשוטה בכל המובנים. נסתכל על השנים האחרונות ואנחנו טוענים שמלחמת גוג ומגוג כבר התחילה. כל מה שהתחיל כל המגפה זה דבר נסתכל על המגפה קראו לה בהתחלה קראו לה זה שם ממשיך בעוד שם ובעוד שם וגם מה שעכשיו יש מלחמה זה פחות או יותר אותם שמות זה אותו דבר זה רק זן חדש של המגפה. וזה בתוך מלחמת גוג ומגוג מתגלגלים מדבר לדבר מדבר לדבר. ו בעוונות הרבים כל הדברים של הקדושה, של התורה, של היראת שמיים, התורה נמצאת בצער גדול, הדרך השם נמצאת בצער גדול, כל רודפיה היא סיגוע בין המצרים, כל רודפיה, כל מי שרודף את התורה היא סיגוע, כל המצר לישראל נהיה לראש, כל מי שמצער את התורה, מצער את עם ישראל, הוא עולה נהיה ראש. אבל מתי שהקדוש ברוך הוא בא במשפט ומתחיל לפרוע, הוא פורע בפרוע פירעות בישראל, זה דבר מסוכן וקשה ביותר. מתי שצדיקים, קדושי עליון, שידעו את כל הצרות של הדור, שחיו את הצרות של הדור, שהרגישו את הצרות של הדור, שכאב להם הצרות של הדור, נפטרים, ומרגישים שזה עושה זעזוע גדול אצל כל יהודי, והם עולים לבית דין של מעלה, אז מתחילה הפרעות הגדולות בכל אלה שפגעו בתורה הקדושה. ויזכרו, כל מי שפגע בתורה הקדושה, מהימים האלה שעכשיו עוברים, הקדוש ברוך הוא יתחיל לפרוע איתם את הדין. אחד אחד בדברים שהם יפגעו בעצמם, הם הם יקלקלו בעצמם ויפלו בעצמם מטה מטה. כל מי שפוגע בתורה הקדושה וביסודות וב, של עם ישראל, אין לו מציאות, אין לו מציאות, זה רק דברים זמניים. ואחר כך ההרס שהם עוברים והחורבן שהם עוברים, זה הם קלים והכל קלה ולא נשאר שריד ופליט. ולכן צריך לדעת עכשיו זה זמן שהנשמה של... אותו קדוש וצדיק אנחנו זוכרים שהיינו ילדים קטנים והיה הלוויה של רב משה פיינשטיין היינו צעירים ובלוויה של רב משה פיינשטיין היינו בוכים והיה לנו צער גדול ואז עמדו והספידו אותו גדולים וקדושי עליון אנחנו חושבים הרב שך הספיד את זה, או לא זוכרים מי הספיד הוא אמר שהנשמה של רב משה פיינשטיין בלוויה עכשיו מסתובבת בעולם והיא מחפשת מי, במי היא תתעבר ומי שיהיה כלי קיבול הגדול ביותר הנשמה שלו תתעבר בו אז עכשיו נשמה של קודש קודשים, ארון ברית השם, מסתובבת בעולם, ומי שיהיה כלי קיבול, יכול שנצוץ מאותה נשמה תתעבר בו. וזה זמן שאפשר להשיג בו השגות גדולות, ולעלות ולהתעלות, ולהבין שהקדוש ברוך הוא, אל גינת אגוז ירדתי, הקדוש ברוך הוא, כי תצא אש ומצא קוצים ונדלק הגדיש, הצדיקים משלמים והצדיקים מתייסרים, והולכים כפרה על הדור, למתק את הדינים על הדור. וזה זמן שהוא... סימן של דברים משתנים ועד פה היה דבר ומפה דבר אחר וצריכים לדעת להיות כלי קיבול לקבל את הזמנים ולקבל את הימים